ילדים זה שמחה, ובזה אין ספק. אבל לפעמים ההורות יכולה להיות גם משימה לא פשוטה. אז מה עושים כשצריך לקחת 2 ילדים או אפילו 3 בעגלה? אתם אמנם הורים, אבל עדיין אין לכם כוחות על. אז תנו לי להציג בפניכם את העגלה שתפתור לכם את כל הבעיות. קידילק מבית אוליטה. טוב, אני לא עמית בערכה ואקרא לעגלה, כי האמת היא שמדובר בעגלה שהיא גם בימבה וגם טרמפיסט, והכל במוצר אחד. הטרמפיסט מתחבר לעגלה מהצד ומאפשר להסיע ילד נוסף בצורה נוחה, בטוחה ונעימה. המוצר מגיע ב3 דגמים. הקידילק הקלאסי, המוכר והאהוב, שיצר את המהפכה בתחום העגלות, ו2 דגמי פרימיום. קידילק פריים, המצויד במשענת ראש, ופריים פלוס, המצויד גם הוא במשענת ראש, גגון לשמש וניילון לגשם. הוא מגיע בעיצוב יוקרתי ומרשים. 3 הדגמים עומדים בתקן האירופי המחמיר וניתן להעלות אותם למטוס בקלות. ועכשיו ניתן להזמין גם בחנות האינטרנטית של אוליטה. הקליקו על הקישור כאן למטה והתחילו להקל על עצמכם. כבר עכשיו.